ועכשיו זהו פולוקרוב שמתגבר על אלון חזן, אבל עכשיו הזדמנו של שושנים וזה בפנים! אחת אחת! איזו טעות בהגנה של מכבי תל אביב! יוסי שושני קובע אחת אחת! הפועל פתח תקווה חוזרת למשחק בחלוף 4 דקות אחרי שער היתרון של נימני. שום דבר לא גמור כאן. בואו ונראה פעם נוספת את הטעות החמורה בהגנה של מכבי תל אביב. פולוקרוב ניסה להרחיק את הכדור, הכדור פגע שם באחד משחקני ההגנה, נירון הסית לשושני שהיה פנוי וזה הלך פנימה.